מה יותר גרוע מתולעת בתפוח? סדק באייפון. הסמארטפונים הנהדרים שלנו אולי חכמים, אבל גם פגיעים. תקלות בסלולריים הן מאוד שכיחות ויכולות להיות גם יקרות. בואו להכיר את הדוקטורים של הסמארטפונים. סלנו זו חברה שקיימת 13 שנה, היא מתעסקת בעיקר בתחום התיקונים של מכשירים סלולריים וטאבלטים. כשקמנו נתנו שירות למפעילים הגדולים, שזה סלקום, פרטנר ופלאפון. היום אנחנו נותנים שירותים למגוון רחב של לקוחות, גם לקוחות פרטיים, גם רשתות וגם כל המפעילים בישראל. מתי מכשיר מגיע אליך ומתי הוא נעצר במעבדה של המפעילה? המפעילים בדרך כלל מתקנים תקלות שהן יותר פשוטות, שהן מוגדרות תיקון א' ב', זה החלפת תצוגה, זה החלפת פלט, זה החלפת מצלמה, דברים שהם פחות מורכבים. אם התקלה קשורה יותר בבורד ודורשת הלחמה או תיקון הרבה יותר מורכב, זה נשלח למעבדות היצרן. יש היום הרבה מעבדות פרטיות, רחוב אלנבי, רחוב בן יהודה, הם מוציאים מחירים מאוד מאוד טובים, איך אתה מצליח להתחרות? אולי אני אפתיע אותך קצת, המחירים שלנו לפעמים גם יותר זולים, וברוב המקרים לא יותר יקרים, מה שלא משל לכל חנות רחוב אחרת. סלדון בפרט, וגם חברות אחרות שיש בשוק, מעבדות כאלה גדולות שמוסמכות ועובדות על פי תקני היצרן, מייבות את החלקי חילוף שלהם עצמאית. וככה אנחנו יכולים להביא מחיר מאוד אטרקטיבי ללקוח. כמה עובדים יש לך פה ומה הדרישות? היום בחברת סלדון יש כ-80 עובדים סך הכל. טכנאים, אנחנו 30 טכנאים. והדרישות הן קודם כל להיות מישהו שבא מתחום האלקטרוניקה, עם ניסיון או הנדסאי או הטכנאי אלקטרוניקה. בנוסף לזה הם מגיעים לסלדון ומקבלים הכשרה לפחות של חודש ימים, ומוכשרים לדגם אחד ספציפי. כל טכנאי עושה מכשיר אחד? אחד בלבד, הוא לומד דגם ספציפי, מוכשר לדגם הספציפי הזה, ורק בו הוא מטפל. אחרי תקופת ההכשרה, יכול להיות שאנחנו נכשיר את הטכנאי לעוד מספר דגמים, ובדרך כלל זה יהיה אותם דגמים של אותו יצרן. מה השכר של טכנאי כאן? בין 30-35 שקלים בשעה. זה שכר שהוא היום נהוג בשוק הזה. למה אתה שם לטכנאים שלך אזיקים שלא יברחו? אזיקים אנחנו לא שמים על הטכנאים שלנו. מה שיש לו על היד זה רצועה אנטיסטטית. זה רצועה TSD שמונעת חשמל סטטי. הוא מעורק עכשיו לאדמה. וכשהוא נוגע בבורד החשוף, הוא לא יכול לפגוע בו, הוא לא יכול לפרוק אליו מתח חשמלי. שהמתח חשמלי יכול לגרום לנזק לבורד. כמה אחוז מהמכשירים שמגיעים אליך, מגיעים ממפעילות הסלולר, וכמה אחוז בעצם מלקוחות פרטיים? אם בעבר, לפני בערך שנתיים, לא לפני הרבה זמן, 100% מהמכשירים שהגיעו לכאן היו מהמפעילים. היום זה מתחלק 50-50, 50% מגיע מהמפעילים ו-50% מגיע מהשוק הפרטי, מהשוק הפתוח. המגמה הזאת כנראה תמשיך ותתחזק, והמפעילים, כנראה הכמויות של המכשירים שמגיעים מהמפעיל ילכו וירדו, והשוק הפתוח ילך ויגדל.